זה ספר תולדות אדם, רבותיי, זה הספר ההוראות של היצרן, זה ספר מדויק שהקדוש ברוך הוא יודע מה בתוך נימי הנפש שלך מתרחש. מה בדם שלך, איך זורם בעורקים, איך הדם, הוא יצר אותך, הוא עשיך ויכונניך, הוא לא יודע מה אתה חושב. אתה חופש כל חדרי ואתן, רואה חיליות ולב, אין דבר נעלם ממך ונסתר מנגד עיניך. חכמי ישראל ידעו הכל, כל תורת נפש האדם, מי שיקרא ספרים, וואו, יכול להתעלף מהחוכמה, מהעומק. אנשים באים מבלבלים לנו את המוח שאנחנו חשוכים, שאנחנו שייכים לעבר, הם שייכים לתקופת הקדמה והעתיד, נאורות. אם לזה קוראים נאורות, שהבני נוער שלנו נראים איך שהם נראים, אני לא הייתי רוצה להיות שם בחיים שלי. אלכוהול, סמים, מכות, אלימות מילולית, פיזית. מה נשאר לנו? הם מרחמים על בני הנוער, אז הם תלשו אותם מהרחמים שלהם, שלא תחשבו, מהרחמים שלהם הם תלשו אותם מהיהדות והכניסו אותם לקיבוצים של שומר הצעיר. מישהו פעם חלם שיהיה תימני חילוני? בדמיון הכי פרוע לא יכול להיות דבר כזה. רבותיי, תימנים הגיעו לפה לארץ בגיל 14-15, יודעים את כל השולחן ערוך, יורה דעה בעל פה, מילה במילה. הלכות שחיטה, הלכות ניקור, הלכות דם, הלכות... רבותיי, אתם לא מבינים איך הגיעו לפה התימנים עם קמיס, אתם יודעים, זה הג'לביה הזאת, עם סימונים, עם ספר ביד, בתימן היו יושבים, אתם יכולים לראות את התמונות האלה, מרוב עוני היו יושבים ארבע על ספר. זה קורה מפה, זה קורה הפוך, זה מהצד הזה וזה מהצד הזה. וכולם קוראים, וכולם יודעים את החומר בעל פה. המורי שם להם אבן על הראש, מי שהאבן נופלת מרסק אותו מכות עם המחוות, זה המקל הזה, סלאק! כולם מחונכים, כולם קדושי עליון. מה אתה מרביץ לילדים? רחמנים! אז מותר להרביץ לילה? נסה. נכנס לכלא, הילד מתלונן עליך. אנחנו נראים לילדים, מורה, נותן לך סתירה מפחת הראש. גם בית הספר חילוני. לא! לא שאמרתי שכך צריך להיות. מורה אסור להתעלל בילד וגם לא לאבא. אבא שמרביץ לילד שלו מרקות אכזר, זה אדם מטופש. הרמב״ם אומר, אסור לאבא להרביץ לילד כשהוא כועס. אומר, אם אתה מרביץ לו כשאתה כועס, אתה עובר על איסור דאורייתא ולא יוסיף להקותו. איסור דאורייתא. אבל זה הבן שלי. הבן שלך זה צעצוע שלך? אז מה עם הבן שלך? אני חושב שזה אשתי. מה זה אשתי? זה הבן שלי, זה סבתא שלי. תגיד, אתה מטומטם, אתה נורמלי. אנשים מורידים לילדים שלהם כאפות בפנים. מה, אסור להרביץ בפנים? בפנים מכה פה, אסור לתת מכות על גב היד, סכנת נפשות. מכה קרקה? מאחורה שלא יכולה לגרום נזק. בפנים, בראש. אני ראיתי פעם אבא מטורף, עצבני. לא ידעתי. נכנס לתוך הבית מדרש ביהוד איפה שהייתי מלמד, רדף אחרי הבן שלו, בן 17. הוא הוריד לו בוקס ככה, סתכלו. לתוך הפנים בסיבוב, בכל הכוח. אם הבן שלו לא זז, אני לא מצוחק איתכם, או הראש לא עף, הוא הלסת עפה. איך אפשר להיות כזה מטורף? אחד כזה באמת מגיע לעונש. למורה אסור להעניש. היום יש לך ארגון התלמידים, ארגון הגרביים.